כשבאים לתערוכה כזאת, צריך להבין שעבדו פה כל כך הרבה אנשים, שהחוויה והמוזיקה והתרבות של הקהילה הבוכרית תצא במלוא הדרה ותפארתה. קודם כל זה החוויה. אתה בא, יש צורה, יש צליל, יש מראה. גם תלת מימד וגם דו מימד. תערוכה גם היא דרך מאוד מאוד טובה לספר סיפור של קהילה, כי היא לא משהו שהוא רק תיאורי, היא לא רק טקסט. היא משהו שקורם אור וגידים. הצבע והססגוניות מהממים אותך. מתחת לכל הצבעים הללו יש גם תרבות מאוד עשירה. פה אנחנו מציגים תמונה עמוקה יותר, קהילה עתיקת יומין, קהילה עשירה מאוד, קהילה ששמרה על האיכות שלה גם כשהיא עלתה פה לארץ וגם כשהיא התפזרה במקומות אחרים. זה קודם כל נותן אפשרות בשעה וחצי, שעתיים, ללמוד את הסיפור המרתק. על התערוכה הזאת עובד צוות גדול כבר כמעט שנתיים. בחרנו לסדר את התערוכה על פי הציר הזהותי. הפרק הראשון, מרחב וזמן, באמת נותן אוריינטציה מרחבית ותקופתית. הפרק השני של התערוכה, אישה ואיש, המרכיב המגדרי. הפרק השלישי בתערוכה, לאיזו משפחה או קהילה אני משתייך. קהילת יהודי בוכרה קמהה בצורה מאוד חזקה כל השנים לישראל, והפרק עם וארץ מתעסק בחוט המקשר הזה. למה אתה מתרגש כשאתה מספר את זה? כי אני נזכר איפה שהייתי, נזכר כשהייתי ילד והיינו יושבים בבית של סבא שלי, זכרונו לברכה. הוא זכה לבוא לארץ ישראל ולקבר כאן, אבל הכמיהה, כמה שהיה לנו טוב שם, אני אומר ליהודים היה טוב. היו תקופות קשות, אבל בגדול יהודים חיים מצוין שם. אבל כל הזמן את הכמיהה, מתי נבוא לארץ ישראל? היו, הסבא שלי אומר לחיים, לחיים, בשמחת ירושלים. כשראיתי שיש פה ארבעה צירים שמקיפים את הקהילה של בוכרה, הבנתי שארבעת הצירים האלה מקיפים את החצר הפנימית שלב ליבה של הקהילה. בחצר היה מין דבר כזה, היושבים בישיבה מיוחדת, כולם מסביב, ושותים תה בערב אחרי ארוחה. חלקים מסוימים במשפחה שנשואים לבוכרים, ואני יודע שהנישואים האלה הם פנטסטיים, הם מאוד צבעוניים, זה אפשר לראות זה בתערוכה, הם מאוד טעימים, כי גם לפרסים וגם לבוכרים יש אוכל יוצא מן הכלל, אז הנה לך כמה תכונות טובות. הם ישבו על דרך המשי, הכל עבר שם. כל מה שעבר ממזרח למערב, ממערב למזרח, ולא מדובר רק על סחורות, גם רעיונות עוברים, גם תרבויות, גם פילוסופיות, ואתה רואה את זה בכל דבר שאתה נוגע. הטלית הזו, שלמשל אנחנו רואים כאן, היא דוגמה מצוינת לטלית, שזה משהו כמובן מהמסורת ומקודש הקודשים של היהדות, וזה באמת מין פיוז'ן כזה של המקום עצמו, עם הפריט המאוד מאוד יהודי. אלה חפצים מאוד מיוחדים שהגיעו מהבוידמים, מהארונות של אנשים, אנשי קהילה שפתחו בפנינו את דלתות ליבם, את דלתות ארונותיהם, והשאילו פריטים שנשמרו במשך דורות במשפחה. הדברים האלה היו לובשים באירועים, בנזלת תלבושות של חתן והכלה. תרמתי קנקן בירה. זה השריד האחרון שנשאר בעולם כולו של מבשלת בירה בתשקנט של חברת דוידוף. זה חלפוק. את זה יהודים היו לובשים, זה כובע, בוא נגיד שגם גויים היו לובשים. אבל בשביל שלא יבדילו, שלא יציקו לנו, אז היינו לובשים כמעט אותו כובע. הטבעת הזאת היא טבעת למפית שולחן, עליה יש שתי אותיות בקירילית. מם דלת, חרוטות, וזה אבא שלי, מאיר דוידוף. זאת אומרת, זאת הייתה טבעת אישית. רק משפחות עשירות יכלו להרשות לעצמם דבר כזה. את הגלימות ואת האריגים ואת הפסי המשי ואת התכשיטים, כולם ביחד נמצאים ברגע אחד נתון. עכשיו, זו חוויה חד פעמית, משום שאחרי שהתערוכה תיסגר, כל פריט יגיע לכתובת הקודמת שלו. התערוכה הזאת לא מיועדת רק לבני הקהילה, היא מיועדת
דווקא לכל הקהל האחר שהוא לא מכיר את הקהילה. אני חושבת שכל אחד שיש לו אפשרות לבוא לפה חייב לבוא כדי לעבור חוויה אישית שלו, מרגשת, ללמוד משהו ולהרגיש את עצמו חלק של העם הזה. זו קהילה אחת מקהילות רבות שמרכיבות בעצם את המושג הזה, העם היהודי. מוזיאון העם היהודי, של כל העם היהודי, של כל הסיפורים, של כל הקהילות, וזה בעצם המקום היחיד שבו נמצא את כולם. ועכשיו גם את יהודי בוכרה.